ערב טוב, איזה כיף לראות אתכם. אהוביי, אחיי, ידידיי, מתוקים מדבש, יפה תואר, יפה מראה. נראה אתכם, פתחו את התמונות שלכם, נראה אתכם בשמחה, אל תפחדו. אז בשעה טובה, ברשות כל אחד ואחד מאחיי אהוביי, הקהל הקדוש, איזה כיף לראות אתכם. ממש ימות המשיח, כולם נקבצו באולך. בלי עין הרע, איפה חלמנו לשבת? ביחד, כמעט על שולחן אחד, בו זמנית, עם 3/4 כדור הארץ. בלי עין הרע, בן פרטסף קצוות, השתבח שמולד. הרב. מותק. הרב יורם בא אליי לחלום הלילה. וואי, איזה כיף לך. מי זה מיכאל? מה אמר לך? אני אספר לידידיה, הוא יספר לך. טוב, סימן שהחתונה שלך קרובה. והוא שמח שאתה בשיעור. בעזרת השם. יופי. הרב, יש לנו חבר חדש, קוראים לו ג'רמי ממיימי. הוא מתוק מדבש, וזו הפעם הראשונה שלו יפה, אני שמח בו מאוד. ובעזרת השם, זה פעם ראשונה, ויהיה לו בערך עוד 6 מיליון פעמים איתי רצוף בעזרת השם. ויחד עם כולכם, בחיי כולנו, בריאים ושלמים. ברוך הבא ג'יי. טוב, ברשות החברים היקרים והאהובים, השבת בירכנו את חודש שבט, ראשי תיבות שנשמע בשורות טובות. גם אבא עטרת ראשנו הרב הקדוש רבי יורם מיכאל אברגל היה אומר, שמחה, ברכה, טובה, שפע, ברכה טהורה, או ברכה טובה. ככה היה מכנה אותו את הסימן של החודש הזה. שימו לב, גם במזלות, המזל שלו דלי. מה זה דלי? כלי. כלי קיבול. שכולנו נהיה כלים גדולים לקבל את השפע של השם יתברך. את האור שלו יתברך. להאיר עלינו אור יקר ונעים. בשפע, ברכה, בשמחה, ישועה ורחמים. אמן כן יהי רצון. בסדר? ברשותכם, איזה יסוד מהפרשה שאנחנו עוסקים בה. השבת קראנו פרשת שמות. השבת הבאה עלינו טובה ולברכה. אנחנו נקרא פרשת וארה. השבת הזו שהייתה, הייתה השבת של האדמו"ר הזקן בעל התניא, ושל עטרת ראשנו, מורנו ורבנו ראש הישיבה שגדלנו אצלו, רבנו יששכר מאיר עליו השלום. השבת שתבוא זה שבת הילולה של עטרת ראשנו, האבא הרוחני שלנו, סידנא בבא סאלי עליו השלום, זכותו יגן עלינו. אפשרתי, תודה רבה. שבת של בבא סאלי עליו השלום, שבת שכל כך מלאה חוויות. אנחנו זוכרים מילדותנו את בבא סאלי הקדוש, כמעט כמו אתמול. אנחנו זוכרים הרבה דברים שכילדים קטנים ראינו, וכמה שעוברים שנים זה לא מעלים כלום. אדרבה ואדרבה, רק היין הזה משביח. זכותו יגן עלינו, ונזכה להתחבר לאור הגדול שלו, לזכות שלו, לטהרה שלו, לזיכוך הנפש שלו, לקדושה שקידש את עצמו. לא סוד שהגיע למקומות נדירים מאוד, הוא הגיע למדרגות מאוד מאוד נדירות, שלא כל ילוד אישה יכול להגיע אליהם, אבל תדעו לכם שכל זה היה ממש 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 פרי של עמל והגיעה. עמל והגיעה גדולים מאוד, מפרחים מאוד ועצומים מאוד. לפעמים יש אדם שמקבל על עצמו כמה קבלות טובות, למשל בלי נדר כל יום
אני אעשה שחרית בשעה כזאתי, אני אקום נגיד בשעה 3 בלילה, נטבול במקווה, נעשה תיקון חצות, אני אלמד תורה עד 9 בבוקר, בתוך זה גם אני אתפלל בנץ, לפני התפילה אני אלמד, אחרי התפילה, אחר כך נלך לעבודה, בעזרת השם תהיה ברכה בפרנסה, בערב ככה, זה טוב. מה קורה אחרי שבוע, שבועיים, חודש? כאילו, יש כמה דברים מסיחים דעת, והקבלות האלו הולכות מתפוגגות. בבא סאלי היה עקבי. העקביות שלו הייתה שם דבר. אני זכיתי שהוא קרא לי בחייו על שמו. שאמא שלי הייתה מעוברת בי, בהיריון שלי, בחודש חמישי הרופאים התעקשו להפיל. זה גם מתאים לפרשה. כל הבן הילוד היורה תשליחו. פרעה היה יוזם ההפלות הראשון בעולם. היה רוצח שלא היה שני לו ברצח. כל הרופאים התעקשו להפיל, אמרו אין דופק. חודש חמישי בלי דופק. ואמא שלי תיבדל לחיים טובים, ואבא עליו השלום להבדיל בין חיים לחיים, היו בבית חולים, רופאים התעקשו להפיל. אמא שלי עמדה חזקה כמו עמוד ברזל. והרופא אומר לה, לא ראיתי שחזקה כמוך. היא אומרת לו, מה קרה לך? לא חבל בן זכר שיעיר את העולם? ככה, אני מצטט לכם מילים. והוא אומר לה, מה הקשר? מה אנחנו לא הסכימו לשמוע? אמרו, יש לנו רב. מי הרב שלנו? בבא סאלי. הבא הלך אצל בבא סאלי. היה מאוד קרוב לבבא סאלי. ואז הוא דיבר איתו, בבא סאלי ייחד מה שייחד, אמר, דיברתי עם הנשמה, בראש חודש אלול היא תתעורר. תגידו, מי היום יכול לעשות את זה? ככה, מי היום מדבר עם הנשמה? חוץ מכמה מדומיינים שרוטים. מי מכיר את השפה הזאת בכלל? אבל זה מה שהוא עשה. ראש חודש אלול, משמש של בבא סאלי, רבי אליהו זיכרונו לברכה. אנחנו זוכרים אותו כמו אתמול. וולקאם שמוליק. ברוך הבא שמוליק. אז ראש חודש אלול, רבי אליהו פוגש את אבא שלי. אמרו לו, הרב יורם, מה שלום האישה? הכל בסדר? אמרו לו, הבוקר התחילה להרגיש. כן, הרב אמר לי, הוא דיבר עם הנשמה, ראש חודש אלול תתעורר. וככה היה. והוא ליווה אותנו כל החיים. אני זוכר שאני הייתי בן 3.5. אבא שלי היה לוקח אותנו כל שבת לבבא סאלי. היינו גרים בערך 300 מטר, 200 מטר מבבא סאלי. אז היה לוקח אותנו בשעות בבוקר, להתברך ממנו. הלכנו אליו בבוקר בשבת, הוא היה מאוד אוהב אותנו, מאוד מחבב אותנו. אז הוא הושיב, היה לו ספה כזאת, מי שהיה אצלו, והוא הושיב את אבא צמוד אליו, לימינו. בדרך כלל מושיב אותו לימינו, ואני ישבתי על הברכיים של אבא שלי. ואז הרבנית הביאה לו צלחת של חמין. הוא לקח אותי, שם אותי על הברכיים שלו, והאכילו אותי כל הצלחת, ביד שלו. אבא שלי אמר לו, דיברו הכל בערבית. לא נעים, לא, מה פתאום לא קשור לך. היה לו שפה משלו, היה אדם מאוד שמח. מי שלא הכיר את בבא סאלי לא ידע מה זה שמחה. אדם שמח, פצצה של שמחה, כמו פצצה של תאורה, פצצה של שמחה, סליחה על הגדרה, היה בבא סאלי. אדם שמח בקנה מידה שאי אפשר לתאר את זה. כמה היה חזק, כמה היה שמח. הוא הכיל אותי כל הצלחת. אחרי שגמרתי, הביא לי כוס שלו, אני לא יודע מה היה שם, או מים מוערק, אבל נתן הכל. אחרי שגמרתי, אז עשה סימן לרבנית,
הביאה לו צלחת שנייה, הוא עכשיו זה שלי, הראשון שלך, עכשיו שלי. וזכינו, זכותו יגן עלינו, יעמוד מליץ יושר בעדנו. כיוון שהזכרנו אותו, נספר בשבחו משהו. אמנם זה לא העניין שחשבתי לדבר בשיעור, אבל אי אפשר להזכיר בבא סאלי ולא לספר עליו משהו. יום אחד באו אצל הרב שתי אורחים שמאוד קרובים אליו, מאוד מאוד קרובים לליבו. אחד קראו לו אדם, ברוך הבא אדם. אחד קוראים לו שלום, ואחד קוראים לו דוד. אז בבא סאלי, שאהב מישהו, היה מוזג לו איזה כוסית. הוא לא סתם מוזג ככה, היה מייחד ייחודים נוראים. אז הוא מזג 3 כוסות של הערק, וכיוון עליהם מה שכיוון, ועצם את העיניים. הושיב את שלום כאן, דוד כאן. היה אצל הרב כלל, מי שהיה רגיל אצל הרב בבית ידע, שמי שזכה שהרב מזג לו משהו, אסור להשאיר. אני קוראים לזה להפוך כוס. כאילו הוא חייב לשתות הכל ולא להשאיר טיפה אחת. מה שהרב הביא לך ברכה. אם זכית שנתן לך ביד איזה מאכל, גם את העצמות תאכל. פעם אני זוכר היה אחד שם, היה מגיע הרבה לרב. הרב ראה שהוא גלגול קשה. באמת גלגול קשה, אני מכיר אותו עד היום. גלגול קשה מאוד. קשה מאוד. הרב אמר, התיקון שלך לאכול מתחת השולחן שלי. כן, הפשיבו אותו מתחת השולחן. מה אני נותן לו יאכל? דברים פלאים, לא. מה שהיה שם דברים, מי שלא ראה, לא ידע מה אני מדבר. אז הרב עטף בגלימה שלו ככה, כיוון מה שכיוון מזג 3 כוסות. ובירכו שהכל, ויודעים, הרב בירך, אותו רגע כולם הופכים כוסות. הרב עוצם את העיניים והוא לא פתח, ומחוסה גם עם הגלימה על הראש, אומר, דוד, למה לא שתית? למה לא שתית? למה לא שתית מה שמזגתי לך? לא, מחילה, רופא. אומר, עשיתי איחוד של שדי, שין של שלום, ד' של דוד, י' של ישראל. הוא קראו לו ישראל. אז שלום וישראל עלה לי, שי, דוד לא עלה. למה לא שתית? אתם יכולים להבין את זה? גם החומר שלו היה קודש. אני זוכר, אני הייתי ילד בגן, כמו אתמול. תכף 40 שנה, כאילו עבר 2 שעתיים. והיה הולך יום שישי, היה קודם הולך למקווה, אבל ב2 בלילה. אבל יום שישי לוקחים אותו גם ב10 בבוקר. היה לו 2 שמשים, אליהו ואברהם, או באליהו ואברהם. זה מימינו, זה משמאלו, היה צמוד לגן שלנו המקווה. אז הוא היה עובר בדרך הגדר שלנו, היינו מבקשים ברכה, היה מברך אותנו, והיה נכנס למקווה. ואחרי חצי שעה יוצא, עוד פעם מברך אותנו, והיה ממשיך. פנים כמו שמש. הכוח שלו היה העקביות שלו. הוא התחיל הנהגה מסוימת, רץ עליה 80 שנה. קיבלת על עצמך לקום ב3, יאללה עכשיו עוד 40 שנה תעשה שינוי. 3, לא משנה, חול, שבת, חורף, קיץ, קדימה. עוד דבר, הוא היה תמיד שמח, ועוד דבר, אף פעם השפתיים שלו שנייה לא נוחות. אם הוא בלימוד תורה עכשיו, הוא בתורה, בתפילה. אם הוא עוזר לאנשים, מה שהוא עושה כולו שמה. הוא היה מאוד מאוד ישר, ומאוד טהור. התרחק מכל רבב של טעות. היה לו סדרים קבועים המון שנים. בסדרים האלו זה רושם גדול מאוד. רושם מאוד גדול. הכוח שלהם זה הכוח עצום. תראו, הדור הזה הולך ונגמר מהעולם. צדיקים בעלי מדרגה כמו בבא סאלי זה חלום.
הבן זוג שלו היה הרבי מלובביץ'. שיעור קומה של הרבי, שיעור קומה של בבא סאלי. זה הקנה מידה. זה כמו תנאים בדור האחרון. זה לא בשפה שאנחנו יכולים להבין בכלל. והיה כל כך הרבה פלאות שאני זוכר איתו. יום אחד, באדם אחד. היה האדם הזה 20 שנה חסוך בנים. אין רופא שלא היה אצלו. כל מי שמומחה כבר ראה את התיק הזה. שמע על בבא סאלי, הגיע אליו. בבא סאלי הסתכל עליו, אמר, האדם הזה יש לו ענווה, יש לו יראת שמיים, יש לו הכנעה. זכה. אדם שבא לצדיק להתברך, הקפיד להיות טהור, תכלית הענווה, עין טובה ולב פתוח. הרב אמר לו, בעזרת השם, היה לידו זה בקבוק של מים, ייחד על המים, אמרו, תגיד לה תשתו ביחד, בעזרת השם, כעת חיה, שנה הבאה, ביום הזה ברית. ומסלי אמר לך, זה תקיעת כף, זה לא... מההתרגשות שלו, עושים מהכיס שטר 100 לירות. סכום גדול מאוד. סכום מאוד גדול הזה היה. נגיד, נגיד, $100,000, נגיד. שם, מביא לרב. אולי פחות, אני לא יודע, אולי הגזמתי. אבל סכום מאוד מאוד עתק, בימים היה נחשב מאוד סכום עתק. 100 לירות. והרב שמח, למה הרב היה תחנה, תמיד צדיקים הם תחנת מעבר. באים אלה מעשירים, באים עניים, מה אתה חושב? הוא מקבל 100, הוא מחלק 1,000, מה נראה לך? אצל צדיק אמיתי הוא מקבל 100,000, הוא מחלק 2 מיליון, פי 20 הוא מחלק. יש לו יתומים ואלמנות ומסכנים וקשישים וכל מיני מצוקי וכל מיני קשי יום, הוא תחנת מעבר של כולם. יצא שמח, מרוגש, אמר לאשתו, זהו, אפשר לסגור מקום, ברית, אולם, שנה הבאה ביום הזה יש לנו ברית. במקום שהיא תגיד אמן, תשמח. כמה שילמת לו? לא שילמתי. מלב טוב תרמתי. כמה תרמת? כמה הוא לקח לך? אמרתי לך, לא קניתי. הוא לא ביקש. אני מהלב שלי שמתי 100 לירות. 100 לירות, מה זה גניבה? כמה עולה בקבוק מים? מה עולה בקבוק מים? זה איפה הם דיברו? תחנת אוטובוס. אולי 300 מטר רחוק מהבית של הרב. אין סיכוי בדרך טבעית לשמוע, עוד לא הטלפונים. עוד לא הפלאפונים, עד אחד שמי איזה קו תקשורת, משהו. כלום. היה השעה 3:50 בצהריים. עוד 10 דקות ב4 בדיוק הגיע אוטובוס לירושלים. הרב קרא לשמש, או ביליהו, אמר לו עכשיו עזוב הכל, רוץ מהר, תגיע לתחנה, לפני שיהיה לאוטובוס, זה השטר שלהם, תחזיר להם את השטר, תביאו לי את הבקבוק. תפס אותם עם רגל על האוטובוס, רגע, הרב עצר אותי, שנייה, זה השטר, לא, למה? הרב ביקש את הבקבוק, תביא את הבקבוק, הנה השטר עשה. מה, יבוא מישהו יותר ראוי מכם, מי שמערער אחרי הרב, לא מגיע לו כלום. תשארו ככה. חזר השמש 4:15 לרב, מתנשף בריצה, הנה הבקבוק. אמר לו עוד 10 דקות, ייכנס זוג אחר מנתניה. טוב. 9 דקות, 10 דקות, נקישות בדלת, הגיע זוג מנתניה. מה יש לכם? הם רוצים ברכה, הם 20 שנה בלי ילדים. בוא, הנה הבקבוק שלכם מחכה לכם. שנה הבאה לא זכו, הראשון לא זכה עד היום. אם לא היו מערערים אחרי הרב, היה להם 10 ילדים. הוא היה טהור. יום אחד, אבא סיפר לנו, אבא ישב איתו. והיה מישהו אחד מאוד קרוב לרב. זה בעל בית, אדם מאוד מאוד יקר. הרב מאוד אהב את הבעלי בתים הפשוטים.
ממש אהב אותם מאוד, מאוד מאוד אהב את הבעלי בתים הפשוטים. אני גם זוכר את האיש. הוא עשה איזה זוהר בבית, איזה סעודה של משהו, ביקש מהרב אם יכבד אותו. מהכבוד שהרב חלק לאותו אדם, תראו איזה זכות. בבא סאלי נענה לבקשה שלו, מגיע אליו הביתה. תאר לך בבא סאלי מגיע אליך הביתה. לא בחלום. מההתרגשות, שחט כבש, עם שוחט של הרב, הכל, רק לזכות שהרב יישב על השולחן שלו. נגנים מיוחדים, ועשה באמת ערב מושקע מאוד. הרב הגיע, נגע במזוזה ככה, סתכלו מה אני עושה, אתם רואים? נגע במזוזה של הדלת, עצם רגע העין, ברח, אחורה וברח. ברח לו אותו. הנהג שואל, מה קרה, מה קרה? איזה ביזיון, כל הבית מלא אורחים, ואנשים וככה. רץ בעל הבית בוכה, מה קרה הרב? אתה לא מתבייש? עשית עבירה בבוקר, ואתה רוצה שאני אשב איתך על השולחן? היה פחד פחדים. זה היה פחד פחדים. מצד שני, הענוות חן שלו, המסירות שלו לכלל ישראל, האהבה שלו לכל יהודי, הייתה פורצת דרך ופורצת גדר. אי אפשר להקל מה זה שיעור של אהבת ישראל אמיתית, כמו שהיה אצל הרב. זה היה משהו מיוחד מאוד. אז זכותו יגן עלינו. ימליץ טובה וברכה בעדנו. הוא היה חתיכה של תורה, חתיכה של קדושה, חתיכה של אלוקות. הרב עובדיה, אז התמנה ראשון לציון, ב-73, תשל"ג. רבי בכלל לא נולדו אז. 73 התמנה ראשון לציון. הוא שמע הרבה על בבא סאלי ולא ראה אותו. ואז יום אחד היה לו שיעור פעם בחודש בנתיבות. היה בית כנסת אחד, אז לפני 45 שנה היה בית כנסת הכי גדול בעיר. קראו לו אהבת יצחק. היה מגיע פעם בחודש, מוסר שיעור בערב. אז 6 בערב, 6:30, 7, כולם ישנים. מי ידע מה זה להיות ער בשעות האלו? אבל הרב עובדיה מגיע ראשון לציון, היו עושים לו כבוד גדול. והיה בכסת מלא מפה לפה. היה מוסר שיעור כמעט עד 9. כמו שתגיד שיעור היום עד 2 בלילה. שעה ממש מאוחרת. ויום אחד הוא שאל אחרי השיעור, יש כאן מישהו שיכול להכניס אותי בשעה כזאת מאוחרת אצל רבי ישראל אבוחצירא? אמרו לו כן, נמצא בשיעור הרב יורם. באמת הוא יכול? יש אדם יכול, יודעים שבבא סאלי קם חצות, 11:30, 12 כבר זו על הרגליים. מה בשעה כזאת, תכף 10 בלילה, 9, 10 בלילה, כבר 3 שעות אנשים ישנים. אז קראו לאבא, אבא גם היה בשיעור שלו. אתה יכול להכניס? אמרו לו כן. מה אתה ככה עונה לי? כן. אמרו לו בעזרת השם כן. טוב, אז בוא תיסע איתי. אז היה לו אוטו פז'ו 504. אז היום לא, היום יצא אפילו מהלקסיקון. אבל אז היה רכב של שרים, רכב שרד היה. היה מאוד יקר, היה לו 3 ספסלים. ספסל קדימה של 3 מקומות, כמו הליקופטרים של צה"ל כאלו. וספסל שני וסטיישן כזה. אז הוא יושב איתו באוטו מאחורה, הוא אומר לך קוראים לך? אז אבא אמר לו קוראים לי יורם מיכאל. הוא שאל, הסתכל, התרכז, הוא אומר לו יורם, יהורם. יהורם אותיות ירמיהו, אתה גלגול של ירמיהו, ואתה באת לעולם להחזיר את כל עם ישראל בתשובה. זה אבא סיפר לי בעצמו בפה שלו לפני איזה 10 שנים.
ואתה באת להחזיר את עם ישראל בתשובה. וזה השליחות שלך, ככה אמר לו. מה תקרא יורם? תקרא יהורם. טוב, בסדר. אבא לא שינה, אבל שמע. הגיעו לבית של בבא סאלי, אבא נכנס רגע, והרב עובדיה חיכה בחוץ. ואבא דיבר איתו, היה שפה איך לדבר עם הרב, מאוד קרוב אליו. הוא נמצא כאן, הרב עובדיה יוסף, ראשון לציון. אמרו לו שקון, הדקתי רבי אומר, זה שחיבר רבי אומר, אמרו לו יהיה. זה שכתב, באמת, זה הוא בעצמו? כן, הוא בעצמו. טוב, אמרו לו בערבית, תגיד לו ייכנס. רבי הכניס את הרב עובדיה, אמר לנו, בבא סאלי עמד מלוא קומתו, ונתן נשיקה לרב עובדיה בראש. אמר לו, וישראל אהב את יוסף מכל בניו. ואז הוא שאל אותו, אתה כתבת רבי אומר? אז הרב עובדיה אמר לו, כבודו מכיר רבי אומר? הרב עובדיה חשב בבא סאלי יודע רק כקצת זוהר, כמו כמה מרוקאים שלא חשב ש... אמר לו, כל מה שהוצאת עד היום למדתי הכל. הייתי 40 שנה אב בית דין, בארפוד, במרוקו. חתכתי בהרבה תיקים, הרבה גיטין ועגונות, על פי מה שכתבת. כבר בתשכ"א יצא הכרך הראשון. תשכ"ג, זה ב-61 כבר. באמת. והרב עובדיה עובר איתו לסוגיות עוד, שמע הוא מונח. השתומם, היה ערב היסטורי. אבא זכה לעשות את החיבור הזה, בין הרב עובדיה לבבא סאלי. לימים, בבא סאלי הגיע לירושלים. היה לו ידידות מאוד גדולה עם רבי משה חברוני. עשה סעודה, מה ביקש, לקראו לרב עובדיה. הגיע הרב עובדיה, אמרו נעשה מנחה ונשב לסעודה, בסדר. עשו מנחה, הרב עובדיה קם ברח. הרב עומד להתפעל עמידה, יצא. הרב סיים עמידה, היה התפעל בכוונות. איפה הרב עובדיה? הרב עובדיה מסר שיש לו שיעור בישיבת פורת יוסף. אז בבא סאלי שלח להגיד לו, אם תבוא לסעודה עכשיו נביא משיח ביחד. הרב עובדיה שלח לו, יבוא משיח, תגיד לו עובדיה בפורת יוסף, מסר שיעור. הוא לא חזר אליו. הרב עובדיה אומר הכל טוב, אבל ביטול תורה כנגד כולם, הוא לא חזר. זה בבא סאלי הגישה של בבא סאלי, הרב עובדיה הגישה של הרב עובדיה, אבל מיני ומנח התקלה סילה. בכל אופן, אבל היה חיבה גדולה. ושבת הילולה של עטרת ראשנו בבא סאלי. זכותו יגן עלינו. ימליץ תורה ברכה בעדנו. מתפלל על כל אחד מהאהובים שאיתנו עכשיו בשיעור, בכלל ישראל חנו, וכל אלה שקשורים בבית מדרשנו המאיר לארץ, לישועה מרובה בכל התחומים, בכל העניינים, למעלה מטעם ודעת, אמן כן יהי רצון. הרב שרון תתרגם ואז ניכנס לשיעור. אמנם לא תכננתי לדבר על בבא סאלי, אבל אם הזכרנו את אבא הרוחני שלנו, שבזכותו אנחנו חיים כאן בעולם וחייבים לו הכל, אז נפתח בשבחו, וגם בעזרת השם נברך אתכם גם בעזרת השם מתוך המקום הזה, מתוך הציון שלו, מתוך ההשערה שלו, מהמקום שלו, לבריאות, לשמחה ואריכות ימים, שפע וישע. ומיד אחרי התרגום של הרב שרון אנחנו נתחיל את השיעור שלנו. בכבוד. Okay, תודה. The Rabbi wanted to discuss this week's the time that we're in, which is the time of Mashiach and the new month, and this parasha. He wanted to discuss us that this Chodesh is Chodesh Shvat. Shvat, you could take the 3 letters of Shin, Bet, and Tav, and they can spell out several different things. Says that the month of Shvat, the month that we blessed this Shabbat, the previous Shabbat in Shul, is Shenishma Besorot Tovot, that we will hear good tidings, we'll hear good news. Another
acronym for Shvat is Shin Bet Taf, is Simcha, Bracha, Tova. Happiness, blessings, and goodness. Says that his father, Rabbi Yoram Abergel, used to say that one, and in addition would also say that Shvat stands for Sova, Bracha, Tova, Tahara. That you have, I'm sorry, Shefa, Bracha, Tova, or Shefa, Bracha, et Torah. In other words, abundance, blessing, goodness, or abundance, blessings, and purity. It says that this is a very special month, and we know that this is a month that has a tremendous amount of possibilities for success, because you can even tell by the zodiac sign for it. The zodiac sign for the month of Shvat is the symbol of a bucket, dli, and we know that the bucket is a receptacle, something that you can use in order to hold something. It's a vessel, and this is the month that we have, the month that is auspicious to be a receptacle, a vessel to receive God's abundance, all the abundance that Hashem has for us, whether it's the blessing, an abundance of happiness, abundance of finances, abundance of spiritual light, an abundance of salvations, of abundance of mercy. This is the month where all that is available to us, and it's hinted in the symbol of that month. In the previous Shabbat Shemot, we spoke about it was the Shabbat that was connected to Admor Hazaken, Baal Tanya. We know that this was the Shabbat that we were able to that there was the yortzeit of the rabbi, as well as the yortzeit of the head yeshiva that the rabbi grew up in, Hameir. It was a yeshiva where he learned in his younger years. This Shabbat Vaera, has also some very notable yortzeits, and when one of them is the Baba Sali, and the rabbi wanted to, Zechet Tzadik Livracha, the Baba Sali, he has very personal stories that he wanted to share with us. Very, very interesting stories about this holy rabbi. He says when he was a child, he can remember it just like yesterday. Then he wants to bless us that God willing we'll be able to connect to the Baba Sali's holiness, to the Baba Sali's purity, that the things that he's going to mention right now, that it should be a sign for us, and that we're able to connect to the same character traits of this holy rabbi. The rabbi, the Baba Sali, reached spiritual heights like no other. Very rarely do people reach these types of heights. Not every person can reach what the Baba Sali was able to reach. And the reason why he was able to reach these spiritual heights, it was a product of hard work and dedication. The Baba Sali had a lot of dedication to things that he took upon himself. Sometimes a person takes upon himself a lot of good things. Sometimes they say, from now on, I'm going to start my mornings differently. I'm going to wake up super early in the morning. I'm going to dip in the mikveh. I'm going to learn. I'm going to pray at the earliest time at Netz. Then I'm going to continue to learn. In the nighttime, I'm going to do it as well. And then after a week or so, we see that little by little, the things that he took upon himself start to disappear. The difference with the Baba Sali, that he was consistent, that whatever he took upon himself for all his life. And not only that, his consistency is what was his secret to his success. The Rabbi Abergel, the rabbi that we're learning with right now, you might not know this, but he was named after the Baba Sali. The Baba Sali's first name is Yisrael as well. And the Baba Sali in his own named him in his life. And the rabbi is telling us a very, very personal story about how he came into this world. He's saying that in the 5th month of the pregnancy, his mother, when the doctors were checking the womb, they wouldn't hear a heartbeat. 5 months into the pregnancy, they weren't able to hear the heartbeat. And the doctors were very adamant about trying to force her to have a miscarriage, to have an abortion. And it says it's so ironic, because it was exactly around the time that Paro wanted
to throw all the kids into the Yeor, Kol Ben Hayilot, the Yeor Tashlichu. So it's very appropriate that, also wanted to just know. He wanted us to know that Paro was a murderer. He was a very evil king. And in the same way that he wanted to get rid of the babies, the doctors too wanted to get rid of the baby, wanted to get rid of the rabbi while he was in the belly. Because they see that on the 5th month already, he doesn't have a pulse. And the doctors are saying that there's a danger to the mother and she needs to abort. So his mother was very persistent in not getting an abortion. And she says, isn't it a shame to have a baby boy who's going to come in and illuminate the world? And she says, not only that, you're telling me to get an abortion. I have a rabbi. Let me go to the rabbi and see what he says. They went to the Baba Sali, and the Baba Sali says, I spoke to the neshama, I spoke to the soul in the heavens. And on Rosh Chodesh Elul, this neshama is going to wake up. This soul is going to wake up. So even though the doctors right now are not hearing a heartbeat, don't worry about it. They will hear it on Rosh Chodesh Elul. Now, right here we have to take a minute and analyze and think about who even knows to go to speak to souls in the heavens. Who knows even the language that you need to use for something like that? That's the power of the Baba Sali. As a matter of fact, the story continues that exactly on Rosh Chodesh Elul, one of the rabbis, Abergel, comes to and meets his father, and he tells him, how's your wife doing? How's she doing? He says, you know what? Today was the first time she felt something in her belly. Exactly like the rabbi said. Exactly on Rosh Chodesh Elul, things started to move in the belly of the rabbi's mother. The rabbi continues to recount that at the age of 3.5, when they were very, very young, every Shabbat they would go over to the Baba Sali's house because they actually lived very close, maybe a few hundred feet away from where the rabbi was. And they would go to get a blessing from him. And the Baba Sali had in his house like this sofa where his father would always sit to the right of him, and he would put me, meaning the rabbi speaking, he would put him on his lap. And when the Baba Sali put the Rabbi Israel as a child on his lap, he asked his wife to bring out the chamin. And she brought out the chamin, and he started to feed him the entire plate, bite by bite from his own hand, and he fed him. And maybe you guys don't until he fed him the entire thing. And he says, "This one is for me." He says, "This child is for mine." He says, "This one is for you, and this one is yours and is mine." Meaning, he was telling his father that every Israel is going to be his and his father's as well. For those of you that didn't know the Baba Sali, he was a very happy person. The rabbi used an exaggeration, but he was like a bomb of joy. He was constantly in a state of happiness. And as he was sitting on the rabbi's lap, he brought him a cup to drink something. The rabbi jokingly said he doesn't know if the cup had mayim or if it had arakam in it, but he says when he gave him to drink, he says, "This is a siman, this is a sign. Rishon shelcha or Rishon sheli. Your firstborn is the first for me." In other words, the rabbi had a very, very close, tight-knit relationship with the Baba Sali to the point that he even fed him and called him his own. The rabbi didn't think of mentioning all these stories. The rabbi did not think of going off on a tangent. He thought he would start off the class with the lesson, but he felt that he wanted to share. And since he's sharing, he wanted to share an additional story just to show us the greatness of the rabbi. The Baba Sali had two people that were very close to his heart. One of them, his name was Shalom, and the other one was David. And the Baba Sali, when he liked somebody, or when he was connected to them, or he had some sort of love for them, he would always pour them, which is famously known for that. He would pour them a glass of arak, and in this glass was sometimes something to drink. And in this glass, he would do some special intentions, special yichudim, meaning he would use special names of God or special intentions that he would put into the liquid, and then he would ask the people to drink.
Now, the rabbi, when he asked Shalom and David to sit next to him, he poured 3 glasses and he had his intentions on the cups, and he put both of them on each side, David to one side and Shlomo to the other side. Now, when the rabbi gives you something to drink, you're not allowed to leave anything behind. You're supposed to drink the whole thing, and even to turn the cup upside down to show that there's nothing left. Even if the rabbi gives you food, go to the extent of even eating the bones, because there's a blessing that's imbued in this drink. There's a blessing that is inside the liquid. So obviously you don't want to let go of any of the blessings that are given from the rabbi. As a matter of fact, the rabbi said in the side story is that there was one time a person who had a very, very difficult reincarnation, meaning this time around he had a very, very difficult rectification to his previous errors in a previous life. And one of the way to rectify what he did, he had to go and eat from beneath the rabbi's table. Meaning you see that the rabbi had incredible amounts of insight into things that are not normally privy to regular rabbis. Furthermore, back to our regular story, when he poured the 3 glasses for these 2 people, David and Shalom, he opens up his eyes and he tells David, "Why didn't you drink?" Meaning, how did he see that he didn't drink? He says, so that David actually started to apologize. He says, "My apologies, I can't. The doctor told me that I can't." So the rabbi told him, "I did a special yichud, I did a special intention, special kavanah with God's holy name, Shakai, and that's what there's Shalom, David, and Israel. Shalom, David were the 2 gentlemen, and the rabbi's name was Israel. So he says he made a special intention on that, special kavanah on that 3 glasses. And now, when he opened up his eyes, he realized that the only thing that came up was the words Shai, Shin and Yud, which stands for Shalom and Israel. He said, "Tell him, why didn't you drink?" See that the rabbi can see things, even with his eyes closed, he could realize how things are happening on a spiritual realm. The rabbi continues to recount that when he was in the gun, when he was in the kindergarten. Right now, the rabbi is about 40 years old, but he remembers when he was in the kindergarten, he would notice that the rabbi, the Baba Sali, would come every single Friday at around 10 o'clock to dip. Typically, the Baba Sali would dip at 2 a.m. in the morning. He would wake up very early, very late at night, or very early in the morning, 2 a.m. in the morning, to dip in order to start his nightly rituals. But on Fridays, he would come at 10 o'clock. He would have 2 assistants that would always be to the side of him, helping him out. And since he lived so closely to the kindergarten, he would always pass through the kindergarten on the way to the mikveh and on the way back. And each time he would bless us. And when he comes back, he would bless us. And the rabbi would say that his face would illuminate. He would see the difference of the rabbi after the dipping, and you would see the holiness that is shining from his presence. All these stories that the rabbi shared with us is actually to show us the strength, the power of consistency. When a person holds on to something and sticks to it. For example, if a person takes upon himself to wake up every day 3 o'clock in the morning and start tikkun chatzot, to go to a mikveh, to do nightly learning, if you take it upon yourself at 3 o'clock, it's 3 o'clock. Every day it's 3 o'clock. On Shabbatot it's 3 o'clock. For the next 40 years it's 3 o'clock. The whole thing is about being consistent. And that was one of the powers that the Baba Sali had. The consistency when he was waking up early and taking upon himself all these things that he never let go. He was always in a state of joy, always in a state of happiness, and also his lips were in constant movement. If he was
it's either he was in tefillah, in prayer, or if he was helping somebody out, he was constantly talking and talking. If it's not prayer, it's helping out. Wherever he was at that moment, that's where his full focus was. As the rabbi wanted to continue to share an additional story with us about the rabbi. He says that one day a gentleman came who for 20 years was not able to have children. He saw every single doctor that was possible. Every single doctor in the country knew him, and nobody was able to help him. He eventually made his way to the Baba Sali's home, and the Baba Sali scanned him, and he saw that this person is a good person. He's humble. He has the fear of God, and as a matter of fact, he is going to merit to having a child. So he had a bottle of water next to him. The rabbi did special kavanot, special intentions, special God's names on the bottle of water, and he gave the instruction that him and his wife should drink it together. And he says, should you do this, the following year on this day, there's going to be a Brit Milah. The gentleman who was, barren for 20 years and could not have children, from such excitement and from such good news, and from the fact that the rabbi gave such an incredible blessing, he took out 100 liras in order to give the rabbi as a donation. Now, back in the days, 100 lira was a tremendous amount of money. The rabbi says maybe he's exaggerating, but roughly like about $100,000. It wasn't a small sum of money, and not that the Baba Sali needed this money for himself personally, because the tzaddikim, the righteous rabbis, they, even if they get 100 lira, but they disperse out 1,000 lira, meaning even if they get 100, they give out 1,000, because they have a revolving door in their homes or in their synagogues, that everybody comes and all the needy comes and they help out everybody. So even though there was a tremendous amount of money, typically they give out more than what they receive, because they're constantly in the state of helping the needy. So finally, when he took this bottle of water, he comes to tell his wife, and he comes with such joy that he tells her, "Okay, let's go and order a place. Let's go get a catering hall or a wedding hall for the Brit Milah that's going to happen in a year from now." So instead of the wife being extremely happy for hearing the good news, she went and started to ask, "How much did you pay for this beracha? How much did you purchase this blessing for?" He tells her, "I didn't pay and I didn't purchase. The rabbi just gave it to me." He says, I gave a donation." She gave a donation. She said, "How much donations did you give?" So he says, "I gave him 100 lira." So she told him, "You gave 100 lira for a bottle of water?" In other words, she was completely undermining the blessing of the rabbi. The time was around 3:50 in the afternoon, and the bus stop was right next to the rabbi's house. So the rabbi was hearing the back and forth conversation between the gentleman and his wife. So he knew that there's another bus coming from Jerusalem at 4:00. So right away, the rabbi sent his assistant and says, "Quickly, before this bus comes in 10 minutes, take this 100 lira, give it back to them, and bring me back my bottle." Now, when the assistant went to the bus stop to take it, they were a bit in a shock, and they said, why does the rabbi want to take the bottle away? So the assistant answered, the rabbi wants to give it to someone who is more worthy, somebody who deserves it. Because in order for the beracha to work, you have to not only appreciate, or you also have to believe. Otherwise, it's not going to work. And obviously, we saw that the wife of this gentleman was not a believer, and she didn't appreciate. So the rabbi took it away. And exactly 10 minutes after that, when it was 4:00, came a couple from the city of Netanya who also were without children for a 20-year period,
And when they came to get a blessing from the Rab, he says, here's the bottle. It's ready for you. It already has the names. It already has the blessings. So we see that the rabbi was on a completely different level on his ability to make things happen that normal human beings cannot. And not only that, foresee into the future and see things that normally people are not privy to. The rabbi continued to recollect how his father used to sit with the Baba Sali. And he says that his father used to love spending time with regular folk. He liked to go with the business owners, the simple business owners, the ones that own the small businesses. Now, one of these small business owners who wanted to do, he brought a set of Zohar books to the house, and they actually ended up inviting the Baba Sali to come to the house. Wouldn't you know it? The rabbi acquiesced and agreed to come, and with such excitement that the Baba Sali is going to come, they actually shechted a lamb, and they started to make they brought music and they brought drinks. Maybe they went all out for the fact that they're bringing a Zohar into the house, but as well as that the fact that the Baba Sali is coming to meet them. The Baba Sali shows up, and as soon as he put his hand on the mezuzah, he closed his eyes, and immediately he turned around and ran away from the place. Everybody in the place was in shock. They see that the rabbi is at the door, and then he runs away. Not to mention that all the event that was set up over there with the music and the food and all the excitement for the night. So they asked the rabbi, "What happened?" They asked the Baba Sali, "Why did you touch the mezuzah and turn around and run away from the place?" So he answered him. He says, "You did a sin this morning, and you want me to sit on the same table with you?" In other words, the rabbi was able to see his misdeeds earlier that day and saw it just by touching the mezuzah, and he refrained from partaking in a meal with such an individual. You see that this is something supernatural. This is not something that we see every day. And this is one of the unique character traits that the rabbi had of being so special. And besides being special in this way, the rabbi said, not too many people knew the rabbi the way that he knew him. And nobody knows how the love that the rabbi had, the self-sacrifice that he had for every Jew. He would do anything in order to help another Jew. He had a true love of Am Yisrael. He had a true love for the nation of Israel, the people, for the Jewish people. It's something that was very unique to the rabbi. Be'ezrat Hashem, that his merit will protect us all. He was one huge piece of godliness in this world, a huge piece of holiness in this world. The rabbi wants to recount an additional story of Rav Ovadia Yosef, that the rabbi became a chief rabbi, and he came into the scene at around 1973, and about 20 years after that, the rabbi, Rav Ovadia Yosef, he had a class that he would give once a month in the city of Netivot. This was the city where the Baba Sali stayed, and again, since this was about 45 years ago, he would come to the biggest synagogue of that time, and he would do a class once a month. And during those times, the rabbi just wanted us to understand how it was. At around 6, 7 o'clock, when it started to get dark, people were already sleeping. And even though it was pretty late at 6, 7 o'clock, when Rabbi Ovadia Yosef would come to Netivot, and the Rishon LeZion comes to give a lesson, even that it was up until 9 o'clock, which is considered extremely late. It's the equivalent of a rabbi giving a class today at 1 a.m. in the morning. People still came to the class and came to the lesson and gave honor to Rabbi Ovadia Yosef. One time, the rabbi asked, "Is there anybody here," while he came to this monthly shiur in Netivot, in this big synagogue, he asked, "Is there anybody here that can get me to meet Rabbi Yisrael Abu Hatzera?"
Is there anybody here that can get me allow me entrance to meet the Baba Sali? And wouldn't you know it, the rabbi's father, Rabbi Yoram Michael Abergel Zecher Tzadik Livracha, was actually at the place that night, and he very quickly said, "Yes, I can do it." Now, keep in mind, this is a time that people are already sleeping several hours. People are already 3-4 hours into their sleep. So to make this happen is not exactly an ideal time. However, Rabbi Ovadia Yosef asked the Rabbi Yoram to allow him to meet the Baba Sali. Says the rabbi also remembers that at that time they were driving a Peugeot 504, which at that time was a very expensive car. It had 3 benches, and they drove together to the rabbi's house. Now, Rabbi Ovadia Yosef asked for the name of the rabbi, meaning Rabbi Yoram's name. This is now they're in the car driving to the Baba Sali. So he told him, "My name is Yoram." So he says, "Yoram, you are the reincarnation of Yirmiyahu." He said the Rabbi Ovadia Yosef told Rabbi Yoram that he is the reincarnation of Yirmiyahu, and that his purpose in this world is to come and bring people back in Teshuvah, to bring the Jewish people back in Teshuvah. Now, this was an incredible thing, if you think about it, to have Rabbi Ovadia Yosef and Rabbi Yoram, and that Rabbi Ovadia Yosef to say such a thing to him. But the night continues when they come to the Baba Sali, and Rabbi Yoram comes and knocks on the door, and he lets the Baba Sali know that we have over here Rabbi Ovadia. So the Baba Sali asked, "The one that authored the book Yabia Omer?" He said, "Yeah, that's the one. Damn, come in. Of course, come in." And when he came in, the Baba Sali gave Rav Ovadia Yosef a kiss on the forehead, and he quoted a pasuk that says, "Israel ohevet Yosef mikol banav," that Israel loves Yosef from all his children. The reason why this pasuk is appropriate, because Israel is connected to Baba Sali, and Yosef is Ovadia Yosef. So it was an appropriate thing to show his love and admirations for the rabbi. So when they're finally, if you could imagine it now, Baba Sali and Rav Ovadia sitting together, and he tells them, "You're the one that wrote the book Yabia Omer?" So the Rav Ovadia was a bit astonished. He says, "You know the book Yabia Omer?" He says, "Yes." So they started to talk about how the Baba Sali was a dayan. He was actually a judge in Morocco for over 40 years, and he dealt with many cases that are similar to the ones that are written in the book, and he was very much in agreement on all the psakim that he put through in that book. The rabbi said that this was a historical night, that to have these 2 giants sit together. He recounted an additional story of the Baba Sali when he came to Yerushalayim, and he had a very strong relationship with a rabbi called Moshe Harono, which was a good friend of his. And when he came to Yerushalayim, they invited Rav Ovadia Yosef because he was there. And he told him, "Come pray with us, we'll do Amidah, and after that we'll sit down and have a Seudah." They started to pray, and when they finished praying, Rav Ovadia already left. When the Baba Sali finished to pray, he saw that Rav Ovadia is no longer there. So he says, "Where did you go?" So they let him know that Rav Ovadia Yosef went to the yeshiva called Porat Yosef, and he has over there a weekly shiur that he's giving. The Baba Sali sent a message, and he sent a message to Rav Ovadia. He says, "If you come back right now, and me and you are sitting down on the table, Mashiach is coming now." So the rabbi said that Rav Ovadia replied to him, "Tell Mashiach when he comes that I'm in Porat Yosef, in the yeshiva of Porat Yosef, giving a lesson." See that the Rav Ovadia Yosef, and he says that the Torah learning is above all. That even when he had the opportunity to sit with the Baba Sali in order to, and who knows if they were able to even bring the Mashiach, he says he never
let go of consistency of a class that they used to do in that yeshiva. With the merit of all these stories that we heard, the Rabbi is blessing us with a lot of blessings, a lot of salvations in all the things, personal, business, health, and that we, even though that we diverted from our usual lesson of about the Parashat Shavua, the Rabbi did feel that sharing all these stories about the Baba Sali were important because this is the Shabbat where we commemorate him. Kavod Harav. ברשותכם, אחי אהוביי וידידיי, אז השבת ראינו ורעך ושמח בליבו. משה רבנו עומד מול הקדוש ברוך הוא. הוא עומד מול הקדוש ברוך הוא בסיטואציה מאוד מאוד מופלאה. עומד משה רבנו במדבר ורואה מחזה, וירא והנה הסנה בוער באש והסנה איננו קל. סנה זה שיח קוצני, כולם מכירים אותו, מתגלגל במדברות הרבה, ברוח, לוקח 2 שניות להדליק אותו, 3 דקות להעלים אותו ונגמר, והוא דולק ודולק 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 ובוער ובוער ולא נגמר, והוא רק גודל וגודל ובוער ובוער. משה ניגש לראות, מתבונן בסקרנות, פתאום זוכה לגילוי מהשמיים. התגלה עליו הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד. ומתחיל שיחה ושיחה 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 עמוקה, משובב לב ונפש. והקדוש ברוך הוא מתאר לו שהוא יודע את הניסיונות ואת הקשיים שעוברים עם ישראל. עכשיו תשימו לב, אחי וידידיי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו על עם ישראל, כאשר משה כבר 40 שנה לא נמצא איתם. 40 שנה חלפו מאז שמשה ברח. למה משה ברח? אז ראינו, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? אז הרשע הזה עונה לו, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? על הורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? איזה מצרי זה היה? היה רשע אחד, מצרי אחד, נואף גדול. נכנס בלילה לבית של היהודי הזה, הוציא אותו באמצע הלילה לעבודה, שיאבד אותו באיזה פרויקט, והלך ובעל את אשתו שזה. היה חושך, הרגישה, לא הרגישה. בבוקר בעבודה, היהודי הרגיש את הטריק המסריח שהגוי הזה עשה לו. ומשה קלט את זה. משה ראה את זה, ראה ויפן כה וכה, ראה שלא עתיד להתגייר כלום ממנו, כולו חלאה וזוהמה, כיוון עליו שם קדוש. תף, כף, ה', תכה. זה שם שהרג בו משה את המצרי. יוצא מי הטוב שמך, ולך נאה להודות. ולך כף סופית. נאה, ה', להודות, תף, תף כפי. סופי תיבות. כך למדתי מאבא. יש לזה כמה צירופים בתפילה, כיוון באיזה משה, פתאום הגוי הזה, בום, טרח נפל מת. הלכו 2 מלשינים, דתם ואבירם, הלשונו לפרעה. פרעה ביקש את משה להרוג אותו. משה ברח. ברח הציל את עצמו. 40 שנה לא היה במצרים. וכל 40 שנה האלו, משה התפתח. בזמן הזה היה שר צבא 10 שנים, היה מלך, עבר הרבה עניינים, הרבה מעברים, הרבה אתגרים עברו על המשך 40 שנה. התחתן עם הבת של יתרו, עשה הרבה חיל, עד שהיה הגילוי העצום הזה בסנה. לבינתיים במשך 40 שנה, מי הנהיג את העם? אהרון.
במשך 40 שנה, מי הוליך את העם? אהרון. רבותיי, במשך 40 שנה, מי היה אבא שלהם? אהרון. מי נשא את מסע העם? אהרון. מי נשא על הכתפיים שלו את הבעיות שלהם, את המצוקות שלהם, את השיעבוד שלהם? אהרון. אהרון שימש להם לנביא. אהרון מיצע בינם לבין השכינה. אהרון היה נביא השם, נביא אמת, צדיק, חסיד, קדוש, כל כולו קודש, קודש להשם, השתבח שמו לעד. פתאום הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה עכשיו לך אתה תהיה נביא, לך תהיה מלך. אומר משה, איך אני אעשה את זה? זה אח שלי, ועוד אח שלי הגדול, מה אני אגיד לו תרד מכאן? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לא, אתה לא יודע. ורעך ושמח בליבו. שיר המעלות, כתוב בליקוד שמעוני. הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים. איזה אחים? בוא נעשה בדיקה. אומר רבי אהוב, עטרת ראשנו, מופת הדור רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכותו יגן עלינו. שיר המעלות, הנה מה טוב ומה נעים, שבט אחים גם יחד. אולי קין והבל? פספוס. אדם להבל דמה. כמה אדם קיבל בתקציב שלו? 1000 שנים. חי בפועל 930 שנה. למה ירד לו 70? יום אחד הוא ראה את כל הנשמות רצות. פתאום נשמה אחת, אור ענק ענק ענק, דולק שנייה ובום כזה. למה? מה זה? אין לה תקציב. כמה תקציב שלי? הוא לא 1000 שנים. אני תורם לו 70. זה היה דוד המלך. אדם תרם לו 70 שנה. אדם, דוד, משיח. ראשי תיבות אדם. אדם הראשון תרם 70 שנה לדוד. הבל כמה חי? גימטריה הבל. ה' 5, ב' 2, ל' 30, 37. 37 יום, לא שנים. 37 יום חי הבל. והיא בהיותם בשדה. היה להם ויכוח באמונה. הבל אומר, יש בורא לעולם, יש שכר, ויש עונש, ויש דין ויש דיין. מי שעושה טוב יקבל שכר, מי שעושה רע יקבל עונש. קין אומר, אין דין ואין דיין ואין בורא לעולם, כפר בהכל. כך מובא בתרגום יונתן בן עוזיאל, זכותו יגן עלינו. קם קין בעצבים, התחיל להכות בהבל, לא ידע מאיפה הורגים. מהרגליים, מהבטן, מהגב, מהראש, עד ששחט אותו ועזרה משם. עברו 930 שנה. הגיעה עת פקודתו של אדם. נראה לאדם, מה? כבר עבר. אדם, 930 שנה, כמו הבל, כמו 37 יום. לא הרגיש כמה מהר עבר הזמן. אבל האחים לא מוצלחים. 37 יום. הם יחידים בעולם. כל כדור הארץ לא מספיק להם. לא תגיד, שכונה לבד, שכונה לבד, דירה לבד, דירה לבד, רחוב לבד, עיר לבד, מדינה לבד, כל כדור הארץ, כל הגלובוס, לא מספיק רק 2. לא טוב.
מה יש כאן? ההפך מעין טובה, צרות עין. אומרת הגמרא, אם שהייתה אהבה בין החברים, גם אם היינו שוכבים 2 על החוד של הסכין, היה מקום. מה, אפשר לשכב על החוד של הסכין? כמובן גם מקום 0, שהוא לא מקום, יש עין טובה. יודעים לשמח בהצלחה של השני, זה ברכה גדולה. אז הזוג האחים הראשון לא מוצלח. אולי הזוג השני של האחים. מי? יצחק וישמעאל. אבל זה גם לא מוצלח. ישמעאל מנסה להרוג את יצחק. תקריות לא נעימות. קנאה ושנאה. עד היום תראו כמה סובלים מישמעאל. אולי יעקב ועשיו. איך? בבטן עקב את אחיו. מהבטן רדף אותו. כל החיים רדף אותו. אולי השבטים הקדושים. כמה היו צדיקים, כמה היה צרות עין ביוסף. פסוק מלא, וישנאו אותו. מרוב ששנאו לא יכלו לדברו לשלום. אז איפה האחים האלו שהפסוק מדבר עליהם? כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן. אומרת הגמרא הקדושה, כמין 2 מרגליות. היה שמן זית קודש של שמן המשחה, שהיו בתחתית הזקן של אהרון. הזקן שלו מגיע עד המותניים. 2 טיפות כמו 2 מרגליות. רק אהרון פותח את הפה בשיעור, מתחיל לדבר, אמר לו תשבות כאן, בעיקרי הזקן שלו, כמו 2 פרושקטורים. מהירים מסנברים. משה בהתחלה חשש, אמר אולי מעלתי בשמן המשחה. אומרת התורה הקדושה, הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון. משה כל כך אהב את אהרון. אהרון כל כך אהב את משה. משה אמר, אהרון יותר מעצמי. אהרון אומר, משה יותר מעצמי. אף פעם לא היה רוח סערה ביניהם. על העין טובה הזאת התקיים כל עם ישראל. אומרת הגמרא הקדושה מסכת שבת, דף קל"ט, למדנו מזה להיות שמח, בטוב לב, בטובת גדולת חברו. ואין צריך לומר שלא יהיה רע בעיניו ולא יתקנא בו כלל. אם אתה רואה שתוקף אותך קנאה, תפחד. אומר רבא הקדוש רבי יורם מיכאל, אתה רואה שאתה מתחיל לקנא? תפנה לך יום, תכתוב צבא. מה שבטוח אם יקרה משהו שלא יספקות. גמרא שבת קנ"ו. אומרת הגמרא, פעם, מעשה. היו העובדים של רב נחמן. רב נחמן היה גדול הדור בבבל. היה רש גלותה. רש גלותה זה כמו מלך קטן כזה. אבל הוא שלט על כל ענייני היהדות, היה ביד שלו. הכל. אז פעם. עכשיו רב נחמן, איך התפרנס? מי שיש לו משרה ציבורית, כבר מאז לא יכול להתפרנס. למשל אב בדין, דיין, רב, הוא חייב שלו פרנסה משלו בשפע שלא צריך לאף אחד. אסור שיהיה תלוי במישהו. אם צריך לדון, הוא חייב דין אמת. הוא לא יכול להיות תלוי באף אחד. אז היה להם שדות. לא הרבה אדמה. והיה לוקח אריסים. אריס זה פועל באחוזים. נגיד למשל, הוא מגדל, הוא זורע, קוצר, משווק, עושה הכל. הרב לא עושה כלום. הביא לו את הקרקע ואת הזרעים תוך חומר גלם, זהו. מה יהיה יבול? 70 לרב, 30 לפועל. זה נקרא אריס.
אבל הוא עובד, הוא מנהל הכל, הוא עושה, הרב לא מתרחב בכלום. סוף עונה, 70% מגיע לו ליד. המון אמון. יום אחד שם פועלים בשטח, עובדים. הם חורשים את השדה, פתאום מישהו מדבר איתם, פתאום עושה להם איזה קול משונה. אתה יודע, אם תמצא בעיר, קול משונה להם פה, משם, שדה, אתה רואה אדמה ושמיים, אתה לא רואה בני אדם. נפל להם הלב, אולי מי מדבר איתנו, אולי איזה רוח, אולי איזה שינדלת, אולי... פתאום האדמה זזה מתחת הרגליים שלהם. בן אדם שקבור למטה הרבה שנים, הוא מדבר איתם. נחר בן גברא, כמעט התעלפו. כמעט התעלפו. טסו לבית הדין. כמעט מתעלפים. רב נחמן, רבנו, מה קרה? מה ההיסטריה? נחר בן גברא. בן אדם אחד, אנחנו באמצע החקלאות, באמצע העבודה, מדבר איתנו מתוך האדמה. מי זה? בואו ניגש אליו. הלך רב נחמן, צדיקים לא מפחדים מאף אחד. מי שבעל ראייה נכונה, שום דבר לא חושש. עושה שם שמיים, הכל טוב. הגיע לנקודה, שלום עליכם. עליכם שלום. מכבודו. קוראים לי אחי בר יושע. אולי איזה 300 שנה אחורה. התחיל להתפלפל איתו. כבודו, אולי תבוא איתי לארוחת צהריים בחייך. עכשיו גילית שאתה לא יודע כלום, בכלל. אתה לא יודע, כתוב בפסוק, כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם. התחיל לשאול כל מיני שאלות, רב נחמן. אז אמר לו אותו, רב נחמן היה אומר לו כל מיני חידושים, מכל מיני תנאים והאמוראים. אני לא מכיר אותם, הם לא היו בתקופה שלי, הם הרבה אחריי. היה קדמון מאוד. אז אמר לו, תדע לך, הוא רוקב העצמות קנאה. כל מי שלא מקנא אף פעם לא מקנא באף אחד. מה שלא יהיה בעולם, לא מקנא באף אחד. מובטח לו שהעצמות שלו לא ירכיבו. הגוף שלו יישאר חם. אבל מי שמקנא, הוא לא ירגע עד שהכל ילך באפר. שבוע שעבר היה הילולה של הרב הקדוש רבי חלפון משה הכהן. היה מגדולי חכמי ורבני תוניס. אני מספר לכם מכלי ראשון את הסיפור הבא. אני זוכר את זה. כלי ראשון. חבר טוב שלנו, ידיד מאוד טוב שלנו, הוא מהמשפחה של הרב המנוח, רבי חלפון, משה הכהן, זכותו יגן עלינו. חיבר שו"ת שואל ונשאל, היה גאון עולם בתורה. היה קבור 51 שנה באדמה של תוניס. רבותיי, 51 שנה. מתש"י י"א, אני חושב, עד תשס"ב. נגיד, מה זה, 50? כן, נראה לי 51 קיצור, תש"י לתשס"ב. החליטו להעלות את העצמות של הרב לארץ. הגיעו אצל אבא, המשפחה, והגיעו גם אצל הרב עובדיה. הם רצו באיזה מושב, איפה המשפחה נמצאת. אמרו, אולי בכל זאת, רב כזה גדול, יעלו את העצמות שלו, היה צדיק גדול, עשו אותו בירושלים. הרב עובדיה ואבא פה אחד פסקו, ירושלים. הרב עובדיה קנה לעצמו חלקה בהר המנוחות. אמר, כזה גאון גדול,
אני נותן לו מתנת החלקה שקניתי. משרד הבריאות התערב, תשמעו סיפור מזעזע. אני אומר לכם מכלי ראשון. כלי ראשון. משרד הבריאות התערב, הזהיר את המשפחה, עולים עם 10 מסכות. לא כמו המסכות של הקורונה. זה טיטול, זה כלום, זה כמו של אגיס, אתם יודעים, זה כלום, זה צחוק. אני קורא לזה טיטולים, זה לא כלום. מסכות של משרד הבריאות עם חמצן, אמרו, שמע, זה לא פשוט לפתוח קבר, 51 שנה באדמה, ים של הזהרות. אין שם כלום, יש חיידקים, יש תולעים, יש. הלכו המשפחה, לקחו מוטו ספיישל, התארגנו, ניידות מיוחדות, עם ציוד מיוחד, פתחו את הקבר של הרב. לתדהמתם רבותיי, גוף חי, בשר שבן אדם חם, כאילו חי עכשיו בינינו. כלום, ציפורן לא זזה. הרימו אותו באימה ופחד, עטפו אותו בארון מסודר, הביאו אותו לארץ, עשו לו טהרה מחדש. שערה אחת מהזקן לא נפלה. 51 שנה באדמה. לסבר את האוזן, בנפטר רגיל אחרי 3 ימים, הבטן מתפוצצת וכל מה שבפנים נשפך. לא להתבלבל. עד י"ב חודש לא נשאר סכר, חוץ מהעצם של היין. אלא אם כן צדיקים נשאר שלם. הנה זה דוגמה. זה בדור שלנו, דור האחרון. אני זוכר את זה כמו אתמול. היה שוק חיים לכל מי שהיה שם. אנחנו מכירים מקרוב מה שאנחנו מדברים. לא קראתי זה כתוב באיזה ספר. אני ראיתי, שמעתי. היינו שם, היינו מעורבים. תראו מה זה. משפחה של הרב, ממש ידידים ממש טובים שלנו. ממש מעורבים בכל פרט. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אל תפחד. אצלכם אין קינה. אהרון כל כך אוהב אותך, יותר מאת עצמו. ואתה אוהב אותו, יותר מאת עצמך. ורעך ושמח בליבו. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רבי מלאי, בשכר ורעך ושמח בליבו, זכה אהרון לחושן המשפט על ליבו. זכה לחושן המשפט שכנגד הלב, שהיה גדול ממנו. וקודם למשה נגלית שכינה על הארון. לפני משה שכינה נגלתה על הארון, אני לא נגליתי לבית אביך בהיותם ממצרים. משה לא היה שם, 40 שנה היה במדיין. ונאמרה לו למשה נבואה של מצרים, כתובה עד בים רובי, אף על פי כן לא נתקנה בו בזאת. אומר המדרש תנחומה, שהיו משה ואהרון אוהבים ומחבבים זה את זה, שבשעה שנטל משה את המלכות ואהרון את הכהונה, לא רק שלא שנאו זה את זה, אלא אהבו זה את זה, שמחו זה בגדולה זה וזה בגדולה זה. תדע לך שבשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, תלך בשליחות שלי אצל פרעה, תאמר לו, שלח נביאה תשלח. אתה חושב שמשה עיכב? שלא רצה ללכת? לא. אמר, אני מתבייש מאח שלי. אני מכבד את אח שלי, הוא הראשון. לא היה מבריאת העולם אחים אוהבי אמת כמו שהיה משה ואהרון. אמר משה, עד שלא עמדתי היה אהרון אחי מתנבא להם במצרים 80 שנה, ועכשיו אני נכנס בתחומו של אחי ויהיה מיצר. מה, אני אכנס לטריטוריה שלו? אני צופף אותו? חס ושלום, בשום אופן לא. לא היה רוצה ללך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה,
לא אכפת לאהרון בדבר זה. לא די שאינו מצר, אלא עוד שמח. הנה אמר לו, תדע לך וגם, הנה הוא יוצא לקראתך, ורעך ושמח בליבו. לא אמר שמח בפיו, שמח בליבו. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלב ששמח בגדולת אחיו, יבוא וישמח וילבש אורים ותומים. מכאן אומרים רבותינו, מה נלמד מכאן? כמה מעלה יש למי ששמח בהצלחה של החבר. אומר רבא הרב יורם עליו שלום, לא רק שהוא שמח, הקדוש ברוך הוא בוחן כלב ולב. כשאתה מברך את החבר שלך תצליח, הקדוש ברוך הוא בוחן באיזה לב בירכת אותו תצליח. אם התכוונת באמת שאתה מברך אותו כמו שאתה מברך את עצמך תצליח, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. בירכת אותו למיליון, הוא יקבל מיליון, אבל אתה תקבל 10 מיליון. אבל אם אתה תצליח בשביל הנימוס, הוא יצליח, אבל אתה תיפול. כל צעד שהוא יעשה קדימה, אתה תלך אחורה. כי בירכת אותו בצרות עין. אבל מי שמברך בעין טובה, כל צעד שיעשה, יתאפס 10. וזה המפתח של כל ימות השובבים. עין טובה בזולת. מי שיש לו עין טובה, יש לו את כל הכלים להצליח. יש לו את כל הכלים והסיטואציות להצליח, הוא חייב להצליח. זה המפתח. מפה עם ישראל יכולים להיגאל. אומר הזוהר הקדוש, אי רישא יתקן, כולם מה יתקן. אם הראש מתוקן, כולם מתוקנים. שהראשים של העם קדושים, הכל טוב. שמשה ואהרון הגואלים שלנו, יש להם עין טובה, אפשר לגאול. גם היום בדור שלנו, בזכות מידה של עין טובה, אחד בשני ניגאל ברחמים, בקרוב במהרה בימינו. זה המפתח של כל ההצלחות. ראיתם פתאום מיתון בעולם, פתאום נעצרים שערים, פתאום נפתחים, זה המקום, עין טובה. בזכות שאדם נוהג בעין טובה בזולת, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו פי 1000 בעין טובה. והקדוש ברוך הוא בוחן כליות בלב, הוא יודע מי מכל הלב עושה, והוא מחזיר לו 1000 ידות. בכבוד כבוד הרב. So the rabbi wanted to focus in on the pasuk ve'acha v'sameach belibo. This is the pasuk that pertains to when Aharon meets up with Moshe, that he's going to be glad to see him, and the reason why they would be glad to see him is the background story to this is that Moshe was standing in front of Kadosh Baruch Hu in the desert, and we know that the background story to this is that Moshe is in the desert and he sees a burning bush, and the bush is not getting consumed, which is something that is very unique, because as we know, a thorn bush is something that it's something that has no leaves, it's dry. You typically see it rolling in the desert. It's very flammable. So when you see that something like that, a thorn bush that is lit on fire, yet it's not being consumed, it's a vision that makes you curious to come close to it and inspect. So Moshe does come closer out of his curiosity to see what is this burning bush that is not being consumed. And in that moment, God reveals himself to Moshe, and he begins a deep conversation with him. And they talk right away about the hardships of Am Yisrael. Now, it's interesting because Moshe hasn't been there for over 40 years. He ran away. And we know that the story why he ran away is because he was a witness to an Egyptian hitting a Jew. And the background story to that is that Egyptian was, he was a big adulterer. In the middle of the night, he would go into the tent of a Jew and he would make up this task or job that he would have to come and do it. And he would kick him out of the tent in the middle of the night. And then he went and he had relations with his wife. So when this
when the morning came about, the Jews saw that something happened. He realized that something happened in his own home, and Moshe saw this entire situation. So Moshe looked left and he looked right, meaning he looked to see if there's anything good coming from this person in the past or in the future. And when he saw that nothing is coming from him, he actually killed him, but he didn't kill him physically. Rather, it would kill him with God's holy name, a holy name that is spelled out with the letters Taf, Chaf, and Hey. And you can derive this name from the pasuk Tov Shimcha V'cha Na'eh Lehodot. If you take the last words V'lecha Na'eh Lehodot, the Sofet Tevot, the last letters of Lecha, Chaf, Na'eh, Hey, Lehodot, Taf, you get the Sofet Tevot that spell out this God's name that Moshe used to kill the Egyptian. Now, once that happened, the two capos, Datan and Aviram, went and they snitched on Moshe Rabbeinu. And Paro, after hearing this, wanted to kill Moshe Rabbeinu. And since Paro wanted to kill Moshe, he ran away. So after this, in this 40-year period that he was gone, Moshe's life was a series of very interesting events. He was a general in the army. He was a king of a king of Midian. He says he went through many different situations and many different crossroads in his life. He even got married to the daughter of Yitro. And now that we're in this week's Parashat, we're up to the part where he's seeing the vision of the burning bush. And during this entire time, while he was gone, this 40-year period, who was managing the nation? His brother Aharon. Who was leading the nation? His brother Aharon. Who was the father? Who was the one that carried all their problems? Who was the one that was assisting them while they were under slavery? Who was the one that was helping them out while they were in Egypt? It was Aharon, just like a prophet of any generation. So was Aharon at that time, and he was a true prophet. He was righteous. He was holy, and he was not only holy as an individual, but was holy to God. So when Moshe gets the request from God, go be a prophet, go lead the Jewish people out of Egypt, Moshe right away answers, how can I do that to my brother? How can I do this? How can I do this to my own brother? This is his position. He's doing it, and he's doing it successfully. What is my place in it? So the Kadosh Baruch Hu lets him know, V'samach belibo. He says he will be happy for you. He will be happy that you are coming in to fulfill this role. And how could this be? That an existing brother who has a role for so many years should be so happy that his brother, who's been away for so many years, to come and swap out this position. So the rabbi is quoting the Yalkut Shimoni that takes the Perek of Tehillim that mentions the situation between Moshe and Aaron. The rabbi quoted, says, how pleasant and how nice that the two brothers are sitting together. So now, this is, the rabbi is quoting his father, Rav Yoram, Abergel, that says that this Shir HaMa'alot, that talks about Shevet Achim, he says you have to, which Achim are they talking about? Which brothers are sitting together so peacefully? So he says, if you look at Cain in heaven, it cannot be Cain in heaven. Why? Because we know that Adam was supposed to live for 1,000 years. And when he saw all the souls of the upcoming generations, he saw one very, very bright soul that was very, very bright and turned off very quickly. So he asked about it. What is this unique soul that I just saw? So he says it's the Shema of David. It's supposed to come and go very quickly. So he says, I have 1,000 years. Give that neshama 70 years. And this is what we see. If you would to take the word Adam, the name Adam, Adam stands for
Aleph Adam, Dalet David, Mem Mashiach. Adam is both Adam Arishon, David HaMelech, and also the Mashiach. So if we continue, we know that Adam Arishon had a son, Cain and Hevel. Hevel was around only for 37 days. And the way you know that is if you take the numerical value of the letters, Hey is 5, Bet is 2, Lamed is 30. You add it up together, it's 37. Hevel was around for just 37 days. And for just 37 days on this earth, they had an argument. Cain had an argument with Hevel. Hevel is of the opinion that there is a judge and there is judgment and that there is reward and punishment for our actions. Cain was holding of the opposite opinion. There is no judge and there is no judgment and there is no creator. That he's not concerned with us and in the world that we're in. This is a Targum Yonatan brings it in detail. So while they got into an argument, Cain started to hit Hevel all over his body to see from which area is the soul going to come out, until that eventually he pierced him and killed him. After 930 years, we see that this was a form of rage out of jealousy for one another, that they couldn't be together. After 930 years, when the time came for Adam to give up, to finish up his life, he realized that he didn't feel that 930 years passed so quickly. So it's interesting that for 37 days, that people that were around in the world for just 37 days, that the whole world was for them. The whole world. There's only how many people are in the world? It was him and his brother, and they couldn't share the whole world together. And where is this from? It's the opposite from having a good eye. This is a tzarat ayin. This is when somebody has an eye where he sees somebody in a negative way, not in a positive way. That even though there were only two people in the world, the place wasn't big enough for them. And yet there's other people, the two of them can lie on the blade of a knife and they'll feel that there's space. In other words, there's certain people that can tolerate being with one another, and certain people that can't tolerate being with another person out of jealousy. If we go further down to the two other brothers, we just looked at Cain and Hevel. How about Yitzchak and Ishmael? They were brothers as well. Ishmael also couldn't tolerate Yitzchak. He wanted to kill Yitzchak out of jealousy, out of hatred, that even till today we see the repercussions of that relationship. If we go further down to the next set of brothers, Yaakov and Esav, you know that Esav, from the time that they were in the belly, he was chasing his brother, that they were fighting who's going to be first, who's going to be last, and later on when they were out, that he was chasing him, trying to kill him. To go to an additional example, the tribes, we see that the tribes, even themselves, within them, that had hatred for their brother Yosef. They were jealous of him. So we see that every time that we go from all the brothers, from Cain and Hevel all the way to the Shevatim, we see that there was a sense of jealousy. However, when we come back to this chapter of Tehillim, that continues to say, Shevet Achim Gam Yachad, that this is the one that Shemin Atov Hayred Al Zakan, this pact of Tehillim talks about the oil that descends upon the beard, and the oil that they speaking about is the oil that they anoint the Kohen with. So the Midrash says that there were 2 drops that were shining on his beard like 2 diamonds, and they were very shiny. So Moshe thought, maybe I made a mistake with the oil. Maybe when I'm anointing Aharon, I made some sort of mistake, and this is why it's shining this way. And but in reality, this was to show the 2 of them were synchronized, and they were in the same place. That Aharon and Moshe loved each other so much, and that they always got along, that whatever was happening to Aharon, it's as if Moshe was experiencing it at the same time. The Gemara in Masechet Shabbat, in page Kuf Lameted, the 139th page, says that a person needs to be happy and with a good heart
when his friend gets to an elevated status. In other words, that a person should not be jealous at all. That a person, if it comes to a sense of jealousy, it's going to cause a person to have fear. As a matter of fact, the Gemara also brings on the 150th page that Ovadia, it says about Ovadia, it brings it about Rav Nachman, who is the workers of Rav Nachman, which was Rav Nachman was the Resh Galuta, he was the head of exile. That anything that had to do with Judaism or anything that had to do with the laws of Judaism, he would be the head guy in the exile to deal with or to contact with. So the workers of Rav Nachman, how did he work? Since he's so busy being a judge and dealing with the people's happenings, the way that he would work is that he would have workers that would work in the fields, and they would be called aris, which is what's an aris? It's a worker that works with you, but he's under a percentage program. In other words, the person does everything. He handles everything. He plants, he sows, he reaps, and at the end, he gets 30% of the profit, and the rabbi keeps 70%. So that's how he would get his parnasa. Now, one time, they were plowing the field, and all of a sudden, while they're plowing the field, they hear somebody screaming out, and they look around, they see nothing. As all of a sudden, they see that there's nobody in the field. The field is an open space. You would see something, and they started to see that the ground started to move from beneath them. And all of a sudden, it's a person that was buried beneath them that was speaking to them. They immediately became scared. They almost fainted. And they right away went to the Beit Din, to Rav Nachman, to ask him to help him out with the situation. It says that it said, we're in the field and the person is talking to us from underneath the ground. So the rabbi came with them to the field, came to them to the graveside, and he found out that the person was there, the person that got buried in that field 300 years ago. And he started to ask him all these questions and started to give him all these Torah nuances. And we see that the person was completely in shape, still put together after hundreds of years underground. And we learned from this that anybody who is not jealous from anyone, he's promised that his bones will not rot. However, a person who has jealousy in his life, his entire body turns to ashes. As a matter of fact, last week there was a Hilulah for Rav Halfon Moshe HaKohen, a big rabbi from Tunisia. And the rabbi wanted to recount a story, a personal story, a story that he knows himself. This is not something that he heard, not something that he read, rather something that he experienced firsthand. So he wanted to share this with us. A good friend of the family, of the rabbi's family, is also from the family of Rabbi Halfon Moshe HaKohen. So they were very good friends with them. And this particular rabbi was buried for already 51 years in Tunisia. The rabbi says maybe it was from maybe 20 or 30 years ago. If not, 51 years ago. And when they decided to bring back the rabbi's bones or rabbi's body from Tunisia in order to bury it in Israel. And this thing became a very big issue. It wasn't so simple to bring his grave or his bones back to Israel. They actually had to involve the health department. They had to involve Rav Ovadia Yosef. It was a very, very complicated situation. It wasn't such a simple thing to just bring somebody from overseas. For some reason, this particular transfer was a difficult one. Now, they were trying to decide where to bury the rabbi. When they bring him back from Tunisia, will he be buried in Jerusalem, or will they be buried in the Moshav
where they are close to. So the Rabbi Ovadia Yosef actually had a special plot that he purchased for himself privately in Yerushalayim. And when he heard that this is the plot, this is the rabbi that's coming over, he actually donated that plot that he purchased himself for the rabbi's burial. So it's supposed to come in Jerusalem. So as they were coordinating the transfer of the rabbi's grave from Tunisia to Jerusalem, the health department got involved, and they had to, they've had all these restrictions, and all these different masks, and the mask the rabbi is saying is not the mask that we use today, that he considers them almost like facial diapers. Rather, he used real masks that are heavy duty and that are using special mechanisms and special parts. It wasn't so simple because the health department made it an issue as if the bringing of this grave over will be filled with germs, with worms, or things that have been in the ground or in the body for over 50 years. So they took extra measures and extra precautions. They did everything super special in order to bring the rabbi over. They hired a private plane. The special vehicles that they needed to do that. And now the rabbi is letting us know that when the time came to extract the rabbi's grave from Tunisia, and they came to look at it, the body was completely intact. The body had a warm feel to it. It wasn't a cold cadaver. Rather, it was a warm body with all its parts. Nothing moved. They ended up wrapping him up. They brought him to Israel. They actually did a tahara service for him anew. And even during that time, when they were taking the body and washing it or cleaning it or doing whatever they needed to do before they buried it again, he says not even one hair fell from his hair or from his beard. And he says, and the rabbi just wants us to understand, in case we're not in the know, a regular person, after 3 days, his belly explodes. After a year, a person turns into complete ashes, complete earth, dirt. It says over here we have a rabbi that for 51 years has been under the ground, and his body is fully intact, and not one thing was changed by him. And this was a tremendous shock to everyone, because this is something that is extraordinary. And the rabbi says they were there. The rabbi says that they were completely involved in this thing. So he's telling us a real story of seeing a body that was excavated 51 years later, fully intact. Why is the rabbi sharing this with us? Because HaKadosh Baruch Hu came to Moshe and tells him, I want you to go to Egypt and be the leader, even though that your brother is the leader now. And the reason why he did that is because he says, by you and your brother, there is no jealousy. He's going to see you, and he's going to be extremely happy to see you. And what was the reward for that? For not having jealousy? So the reward that Aharon got, he's got the Choshen HaMishpat Alibo, meaning the special vest that the Kohanim wear. Aharon had the merit to wear that because it corresponds to the lev, to the heart, because he had no jealousy in his heart towards his brother. And not only that, you should know that Moshe, before Hashem revealed himself to Moshe, the Shekhinah was revealed to Aharon. Not only that, because it said to Moshe that the Nevuah Shel Mitzrayim, of what's going to happen in Mitzrayim, was already told to your brother. We see that even though that Aharon already had a revealed encounter with God, and even though that he was the leader, there was no sense of jealousy when the shift of power went to his brother. Midrash Tanchuma brings that Moshe and Aharon loved one another. Even though that Moshe got Malchut and Aharon got the Keuna, each one was happy for the other. Aharon was happy that Moshe got Malchut, and Moshe was happy that Aharon got Keuna. They were happy for one another, not wanting each other's position, rather
happy for each other's position and for their lot. The time that HaKadosh Baruch Hu told Moshe that he has to go to Egypt, that is his mission, that is his purpose. Moshe tried to delay it, to say no, because it's not respectful to my brother. However, Aaron, it says Aaron has been there already for 80 years dealing with the people. 40 when I'm gone, but 40 before. How can I go into his business? How can I go into his happenings, his day, his position, his role in Egypt? God forbid, I cannot do that. So Hashem tells him, Aaron samach b'libo. Aaron was happy in his heart, deep in his heart, he was happy, because the Aaron's heart was pure, that the heart that was glad in the fact that Moshe, his brother, got elevated in status. He is the one that's going to wear the Urim v'Tumim. He got his reward for not being jealous of you, Moshe. Now see, this is how important it is that when a person is happy for another person. We learned from here, from Moshe and Aaron, how it was such a delicate situation, and how, since there was no jealousy, the way it was handled and the reward that each one got. This is how important it is that we should be happy for another person when they get some sort of an upgrade in their life. For example, many times we bless another person. We tell another person, we tell them you should be successful. The Rabbi said, if it's real, if you are really saying to that person that you want him to be successful, he will be successful, but you will get 10 times more success. However, if you're wishing upon him success is not real, it's just from the lip and out, meaning you're just saying it. He says that person that is not real and is wishing a person success, but he's not really wishing success, that person is going to fail. Why? Because he's activating an ayin lo tova, meaning a person who does not have a good eye. And this is a key lesson to the times that we're in, the days of the Shovavim. You have to have a good eye. And a person who has a good eye, this is all the tools that he'll need in order to be successful. Not from a person who's going to have a good eye. This is the point of success for all of the Jewish people. And on the merit of having a good eye with one another, the Jewish people will merit to their salvation. And not only that, if the head is correct, if the leader is fixed, the entire nation is fixed. In other words, if the head of the nation, Moshe Rabbeinu, has ayin tova, then the rest of the nation in turn will follow suit and also have an ayin tova, a good eye. This good measure of having a good eye is what's going to allow us to all be redeemed collectively. Right now, we see that there's the world is going through a depression. It's going through a major change. And all of a sudden, when we see everything shutting down, a person that has ayin tova, all of a sudden, in a almost like surprising way, things start to open up to him. And why is that? Why is it when everything is closing, things open up for that individual? Because he has a good eye. כן, כבוד הרב. הנה לנו, לשבוע הזה סיימנו נקודה אחת, ואם נחזיק אותה טוב, זה קניין שאין מחיר לקניין הזה. הזכות והכוח של עין טובה יוצר ומוליד שמירה והגנה שאין לה אח ורע. אז אני מתפלל עליכם שתזכו שיכפיל וישלש את הפרנסה ב10 ו100 ו1000 פעמים. ואני רוצה לראות אמן. אמן. ויהיה לכם ברכה בכל מעשה ידיכם, וסייעתא דשמיא גדולה, והרבה הרבה מצב רוח, ויהיה לכם הרבה ברכה, ובריאות טובה, ומי שהילדים הגיעו לפרקם יזכו להקים בתים יפים, ומי שצריך בית יפה יזכה לדירה נאה, ומי שצריך ליישוב הדעת יזכה, ומי שצריך כמה גרם שכל או כמה קילו גם יזכה, ונזכה כולנו למשיח צדקנו, בגאולה ברחמים,
והרבה הרבה מצב רוח, אמן כן יהיה רצון. אמן. היה שאלה? הרב, רבנו, אני יכול לשאול משהו, הרב? בכבוד. שלום וברכה, חזק וברוך קודם כל. רב, יש לי שאלה. הסופי תיבות שאתה אמרת, של אולחן האלה הודות, זה כ' ת' ה', אז גם בכל הנשמת ההלל יש ראשי תיבות. זה אותו צירוף, נכון, אותו צירוף. אבל זה לא בשביל לעשות, בשביל לבצע מה שצריך בזה, זה לא ככה, זה יותר מורכב, זה לא בשביל מה עוד? אבי נחמני, יש לו שאלה. קודם כל השיעור מוקדש לעילוי נשמת אמא של אבי. תודה רבה כבוד הרב. אין כמוה בעולם. וגם לעילוי נשמת עמרם בן זוהרה, שהיום פקידת שנתו. גם רבי יעקב בן עליה. בכבוד. אוקיי, כבוד הרב, רציתי לשאול אותך, לפני מספר חודשים, שעון שאל אותך לגבי המהומות שהיו עם השחורים, אז הוא שאל אם לקנות אקדח, איך זה לעלות לארץ ישראל, ואתה אמרת לא זה ולא זה, ואתה אמרת שאחרי החגים יקרו מהומות שהן משהו הרבה יותר גדול. עכשיו, יש לי שתי שאלות, אחד, למה התכוונת? שתיים, השבוע הזה מדברים שטראמפ הולך להוציא צו צבאי, ולהכניס הרבה אנשים כאילו, איך זה לכלא, בעקבות הזיוף של הבחירות ופדופיליה, ממש מלחמה כנגד כוחות הרשע, נגד הסדר העולמי החדש, מה הרב חושב? לא שמעתי על זה כלום. אני חושב שמי שקשור בתורה הקדושה, או בתורת אמת, ובהמאיר לארץ, אין לו מה לפחד, אין לו מה לדאוג. יש לו שמירה והגנה. גם תראה את כל העולם מסביבך, הם מתפוררים כמו פיסטוקים, זה לא קשור אליך. מי שקשור, תזכור מה אמרתי לכם, ואתם יכולים לחורות את זה, מי שקשור בהמאיר לארץ, אין לו מה לפחד מכלום. גם יבוא צונאמי, הוא ידלג על הבית משש כיוונים, ולא ייגע בכלום. במה שלא יקרה, הכל בסדר, שמור ומוגן וישמח. שימו בצור ירום וחלב הארץ על השולחן ותהיו מבסוטים. יהיה טורנדו, זה לא קשור אליכם. מקסימום יפול לכם בחצר עוד כמה חתיכות של יהלומים, עוד כמה נתחים של זהב, תגידו לי מה עושים, אני אגיד לכם. בכבוד, מה עוד שאלה? ביקשו ממני בקשר מה שקורה פה באמריקה, ואתה כבר ענית. תספר לי מה קורה. האנשים פה בפחד, כי כל הבחירות היו בשקר, ויש הרבה שקר. אנשים לא יכולים להתמודד עם כל השקר שקרה בזמן האחרון, ובמיוחד בסוף עכשיו שהטראמפ יצא, לא שאנחנו מחבבים צד אחר או השני, זה רק שהיה בדרך של רמאות. אז עכשיו יש פה באמריקה, חצי מאמריקה הם לא מסכימים עם זה, וגם כן מאחרי הקלעים יש הרבה דברים בפוליטיקה שקורים, ועכשיו אומרים שהשבוע הזה הולך להיות שבוע מאוד מאוד חשוב, כי הטראמפ הולך לעשות משהו שאף פעם לא קרה בחיים, שהוא הולך להוציא לא את המשטרה, את הצבא, ולהוציא את כל אנשי השקר הזה מהמקום שהם נמצאים בו כאילו בזה, ויש הרבה מתח, וכולם מרגישים את זה, וזה הולכים, הם אומרים לסגור אינטרנט, הולכים שברחובות יהיה מסוכן, ואתה יודע, רואים שהרבה אנשים מסתובבים הרבה נשק באמריקה, כמעט כל בן אדם עכשיו עם נשק, ואין הרבה משטרה כמו פעם, אז מתחיל להיות הרבה פחד באמריקה, כי אין אמת. לפחד, אין מה לפחד. לסגור אינטרנט אני גם בעד, יהיה פחות מעקב אחריכם. אני בעד לסגור אינטרנט לשבוע, לא יקרה כלום. פחד ודאי שאין. להיות שמחים, מבסוטים ומצב רוח. ולדבר רק דיבורי אמונה ויראת שמיים והכל בסדר. וזה לא קשור אליכם בכלל המהומות. זה לא שייך. גם אם יש, זה לא קשור אליכם. זה כמו שאני אגיד לך שבא איזה רוח ואיזה גל והעיף איזה בית ברוסיה. זה אומר לך משהו? לא. למה? מסכן, אף בית. לא קשור אליי. לא קשור אליכם. גם תראה בעיניים, זה לא קשור אליך.
בסדר, אז אני אסביר את זה לכולם, כי הם... ותגיד למי שקשור בבית מדרש שברשותי, המאיר לארץ, לא יפחד, לא יפחד, לא יפחד. ונחיה ונראה בעזרת השם, תראו ניסים ונפלאות בני בשר. לא יפחד 3 פעמים. קשורים במקומות אחרים, לא לוקח שום אחריות. קשורים אצלי, המאיר לארץ, בלי נהדר לא יפול לכם, אפילו מדבקה של המזוזה לא תיפול. שערה לא תיפול, אל תפחדו מכלום. גם אם יקומו 2,000 עסקים ולא יעבדו, אתם תעבדו כנגד כולם. לא מפחד. So the rabbi wanted to wrap it up saying that the major point that we have to concentrate on is to have a good eye with each other, with other Jews. And this, a person who has a good eye on existence, it actually yields protection from anything. It also yields finances or livelihood on 1,000-fold. And he gave us a lot of blessings that we should be we should have heavenly help, that we should be in good mood, that we should be blessed, that we should, be successful in our child raising, that we should be successful in our homes, and that we should have beautiful homes. And then we turned a couple of questions to the rabbi. And one of the questions was, Moshe Ovadia asked about, a distinction between the name that Moshe killed with, and he says that it was brought somewhere else in a different connotation. The rabbi told him, it gave him a proper answer for it, that there's ways to activate it in different ways. Then the other question that was brought by Avi Nachmani is that right now there's a lot of tension in the world. There's a lot of tension in America, especially with the elections and how everything seems that it's done in a dishonest way. And that there's millions and millions, 70 or 80 million people that are not okay with how things are turning out, and how the turn of events of how the talk right now that they're saying that they're going to immobilize the army, and that there's going to be like all these arrests and all these different things. So obviously there's a lot of tension because there's a lot of people walking in the streets with guns, and the police is not the police that it used to be a few months ago. And what should we think? So the rabbi plainly answered and said that this whole story is not connected to us. You don't have to worry about it. It's not for us. It's like I'm telling you, a house blew away in Russia. Do you care if a house blew away in Russia? It's not connected to you. Similarly is this. He also took a personal guarantee to say that anybody who's connected to Yeshiva Hameir Laarets has nothing to worry about. You have to live life with confidence. You have to live life with faith, and you have to live life without fear. Fear is not for us. And if the next week is going to be a week that is going to have a lot of intensity, turn off the TV, turn off the internet, and don't pay attention to it. But he says, as a guarantee, anyone who's connected to the yeshiva, not one thing will happen to him. A tsunami can come and it won't touch the house. He says, as long as you have our books on the table, as long as you have the faith, as long as you are happy, nothing can happen to you. Anybody who's not connected to the yeshiva, he can't say. But he says, for us, for here, that we're learning and we're connected to the rabbi, we should have no fear. This story is not connected to us. It's not our story. It's their story. We have a different story that we have to pay attention to. And he just wanted us to know that. אנחנו שמחים בכם ואוהבים אתכם. תן להם מספר של ידידיה, מזכיר שלי. מה שרוצים 24 שעות, יכולים לשלוח לידידיה במייל, בכתב. הכל בסדר, בשמחה רבה. יקבלו מענה של אבא אוהב. לא יפחדו מכלום, בעזרת השם. תפתחו רק בהשם ואל תאמין בשום כוח אחר זולתו, ולא לדאוג מכלום. אנחנו בחבלי משיח, זה לא סוד, זה חבלי משיח, זה חבלי לידה, כל שנייה יכול להיות הלידה. שנייה אחרי הלידה זה לא שנייה לפני הלידה. עכשיו זה השניות שלפני הלידה, הכל בסדר, תהיו שמחים. העובר כבר בתעלה, הגאולה בפתח ממש. כמה זמן זה ייקח, דקה, שעה או שם גדול, זה בידי שמיים. אבל תכינו את עצמכם לגאולה וזה יותר חשוב מהכל. ותזכרו שאוהבים אתכם וחושבים עליכם ומתפעלים עליכם. ותהיו שותפים נאמנים. The rabbi said that he has an open line to him should anybody have any questions in any way.
We have Yedidia's number, which is here on the chat, or if you want, you can get it from some of the people that are here on the group. Yedidia will accept any sort of questions, either by email or by voicemail, and he will be able to pass it on to the rabbi. The rabbi is making himself available 24/7 to answer our questions. He's letting us know it's not a secret that we are in the birth pangs of Mashiach, and a birth pang, meaning that it's about to happen any minute. But a minute before is not like a minute after. He says that just like a child is in the birth canal and it's about to give birth, similarly, Mashiach is the doorstep. You should prepare yourself for Mashiach. You should prepare yourself for the salvation. And you should be in a state of happiness and not pay attention to anything else around. You should always and stay connected to the yeshiva, and you'll be fine. השם ישמח אתכם, שבוע טוב, שבוע הבא הילולה של בבא סאלי, יום ראשון, תחייכו איתי ביחד, תכינו לחיים לכבוד בבא סאלי ותהיו שמחים, אל תדאגו. הכנתם לחיים לכבוד בבא סאלי או עוד לא? סלי, תראה להם מה עושים לחיים לכבוד בבא סאלי, סלי, הם לא יודעים. לחיים. אביעד, קהל להשיש. בבא סאלי. אריכות ימים, תהיו שמחים, הכל בסדר. השם ישמור עליכם, שבוע טוב מתוקים, אוהבים אתכם, חושבים עליכם ומתפעלים עליכם.